ערוץ 2000 מאירים את הנשמה. ועכשיו, בערוץ 2000, המימד הנוסף. המימד הנוסף. עם הרב יוסף ביטון. יוסף ביטון. ערב טוב, אחים ואחיות יקרים. שוב אנחנו נפגשים במימד הנוסף, כשלצידי יושב המקובל, הרב, הגאון, הגדול, רבי יוסף ביטון, שליטה. והיום אנחנו הולכים לדבר בסייעתא דשמיא, דבר אחד. איך הצדיקים זוכים לעשות ניסים ונפלאות, כי היום בצהריים קיבלתי טלפון מיהודי יקר ואמר לי, כבוד הרב, כבר אתם כמה שבועות מדברים כישופים, כשפים, כל מיני קפדות, איפה אין עוד בלבדו? ואנחנו היום בעזרת השם ובסייעתא דשמיא, הקדוש ברוך הוא יעזור לנו שנדבר על העניינים של האין עוד מלבדו, אבל אנחנו עכשיו ממש בפתח ההילולה של קודש הקודשים מרן בבא סאלי זכותו יגן עלינו ועל כל ישראל. וכידוע המקובל הרב יוסף ביטון היה מקורב מאוד לנכד בבא אלעזר זכר צדיק וקדוש לברכה, ולכן ישר בפתח התוכנית אני אקרא לכולם למען הצדיק, לכבוד הצדיקים, לכבוד הקדוש ברוך הוא שכינתה, לשתף שכמה שיותר אנשים יזכו להתחמם לאור הצדיק ולזכות לאמונה. כמי שמשתף זוכה על ידי זה לזיכוי הרבים. אז נפתח בסייעתא דשמיא. ערב טוב לכבוד הרב שליטה. ערב טוב ומבורך לך חכם פוקס היקר ולכל הצופים בבית. שמם ישמרך ויחייך, אני רואה את המסירות נפשך, באמת כל הכבוד, ממש כל הכבוד, גם אתה רץ בכל הארץ בהרצאות, וגם אתה בא לפה במסירות נפש, אשריך ואשר חלקך. שר כוח הרב, אנחנו באמת היום, אני משמש כפה לכל אותם צופים וצופות בבית היקרים, שהם כל כך מחוברים לתוכנית המיוחדת הזאת, המימד הנוסף, יום שלישי, שעה 10, ובאמת אנחנו רוצים לדעת הרב, אנחנו ממש מחר בלילה, אילולתו של בבא סאלי, רבי ישראל אבוחצירא, בן רבי מסעוד, והרב היה כל כך מקורב למשפחת אבוחצירא. מה באמת הסוד? איך מקימים מכיסאות גלגלים אנשים? איך אנשים שלא היה להם ילדים זוכים לילדים? מה הסוד שתמון במשפחת אבוחצירא? טוב, זה, אתה שואל שאלה, איך אומרים, גדולה מאוד וגלובלית, יש הרבה סודות במשפחת אבוחצירא. אבל אני חושב שבעוונותינו, הדור שלנו הוא דור של חיצוניות. וברגע שהדור הוא חיצוניות, אז מה שנתפס זה החיצוניות. זה הזוהר הקדוש אומר, יש מי שמכיר את המלך מהלבושים שלו, יש מי שמכיר את המלך מהמחשבה שלו. זאת אומרת, אז עשו מזה שבבא סאלי עושה ניסים, זה ניסים, זה ערק, זה סעודות, זה לא בבא סאלי. בבא סאלי היה ראש אבות בתי הדין בגיל 18. בבא סאלי זה גאון עולם, זה חסידה, קדישה ופרישה ברמות שמתאימות לתקופתם של הנביאים בכלל. ואת זה אנשים לא יודעים, יודעים שבבא סאלי, הרי הוא קיבל את התפקיד לאחר שנפטר עטרת ראשנו, רבי דוד אבוחצירא, שדירג על קידוש השם, ואז היה לו קשה מאוד, הוא רצה ללמוד, ואז הוא רצה להטיל את זה על בבא מאיר, הבן שלו, אבא של בבא אלעזר, והוא היה בן 18, בבא מאיר, והוא שלח אותו לארץ להיבחן לדיינות. שלחו לו מכתב חזרה עם בבא מאיר, רשמו לבבא סאלי, בישתנו, שלחת לנו נער, להיבחן לדיינות, בא להיבחן ונמצא בוחן. ביש פה את כל ענקי עולם שישבו פה באבות בתי הדין. זה הרב מתכוון לבבא מאיר. זה בבא מאיר בגיל 18. אנחנו מדברים על רמי מעלה בדקדוקים של מצוות. אני אתן לך דוגמה מה זה בבא סאלי. זה ההתפעלות שלי מבבא סאלי. אנחנו נדבר על הניסים. אנחנו נגלה את הסוד הגדול של אבוחצירא היום. אבל אני רוצה שהמאזינים יעריצו ויתחברו לצדיקים לא רק בגלל העילה החיצונית של ג'לביות וערק וסעודות,
וברכות. לא. אנחנו כשאנחנו מתקרבים לצדיק, אנחנו צריכים להתפעל מעבודת השם שלו. שתבין במה מדובר. הרי יש חומרה של הארי, שרק המקובלים נוהגים את זה, זה ההקפות. אנחנו בשולחן שבת, בסעודון, את המוחין הפנימיים אנחנו מכניסים בתפילות, ויש תצלמים של המקיפים, אנחנו עושים הקפה של השולחן, עם הדסים. צריך 6 הדסים, 3 הדסים, הם חייבים להיות משולשים, ממש כמו קשירים לסוכות. אז שתבין, בבא סאלי הורה לשמה שלו, או החתן שלו, הדסים, הוא הלך לירושלים, הוא ביקש ממנו שרק מירושלים, הוא רוצה הדסים שגדלו על אדמת ירושלים. שתבין איזה חומרה. איפה שמענו דבר כזה? למה צריך הדסים? לא כתוב את זה בעריל באף מקום. זה בבא סאלי. מעולם לא נהנה מהחשמל, אתה יודע? בשבת? מעולם. היה על תרמוס, עושים לו את האוכל של שבת. לא המחמיר, אגנה ביתו. אבל הוא מעולם לא נהנה זה שבבא אלעזר, יש לו גנרטור בבית, מעולם לא נהנה מחשמל של שבת. למה? כי הם חששו לחילול שבת? חששו לחילול שבת. שיש עובדים גם יהודים. זה דגדוק, הוא היה תוכן את הקמח של המצות שלו, היה קוצ... זה אנשים כל כך סטרילים, כל כך נקיים, נקיי דעת. זה בני אדם שהתחסדו עם קונה, זה אז קיבלו את המתנה. שצדיק גוזר והקדוש ברוך הוא מקיים, זה תוצאת לוואי של קרבה להשם של אהבת ישראל. מזה אנחנו צריכים להתפעל עם בבא סאלי. את האהבה שלו יום אחד היה באיזה, בעיירה, הגיע לעיירה וקיבל קהל, בירך את כולם. אז ככה הדרך היא שמביאים, כמו בתקופת הנביאים, מביאים לצדיק, מביאים לו סכום כסף, כדי שהברכה תחול. יש עניין גדול בנתינה של הכסף לצדיקים. אסף את כל הכסף, אחרי יומיים שלוש שהוא צריך לעזוב את העיירה, קרא לרב העיר, לקח את כל השקית מלא הכסף, אמר לו, בבקשה, אתה מכיר פה את כל העניים בעיר, בבקשה תחלק את זה. הוא לא הרב, מה פתאום זיווי לך? הוא אמר, לא, הכל בסדר. השאיר לו את כל... זה בבא סאלי. בבא סאלי זה האכפתיות מהאחר. זה אהבת ישראל. יום אחד אשתו נכנסת לחדר, רואה אותו בוכה, חשבה שקרה משהו, והוא לא הודיעו לה. אמרת לו, מה קרה? אמר לה, מה קרה? הייתה פה אישה כבר 20 שנה, אין לה ילדים. הוא כאב את כאבם. אז עם הכאב הזה הוא בא לקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא, כדי שבבא סאלי לא יצטער, מיד מרפא את הבן אדם. מתי התחיל הסיפור הזה שקראו לה בבא סאלי, בבא סאלי? הרי מה זה בבא סאלי? בבא סאלי זה מלשון תפילה, סאלי. כן, כן. הבבא המתפלל. כן. איפה זה התחיל הנקודה הזאת של בבא סאלי? אני לא יודע איפה התחיל העניין של בבא סאלי, אבל... הרעיון של בבא סאלי הוא היה בעל תפילה, הוא היה קודש קודשים. זה מדרגות של... הוא הגיע למדרגות של נביאות, של אלישע, נביא. אתה יודע מה זה להוריד? זה גם דוגמה. כל הסיפור עם המקווה, כל הסיפור עם המקווה באמצע תמוז. שברו, עשו את הכל, הוריד גשם באמצע תמוז, אחר כך היה איזה חומרה של עמדה ביהודה, אני חושב. אמרו, תעזוב, כבוד הרב, מה זה לא עושים פעם? אומר, לא, תשברו את הכל כדי לדקדק. זה חסידות. וכמה בבא אלעזר, כמה פעמים שבר את כל הזה, בעוד חומרה. מכילה, והרב מדבר, אני מבין שהרב מדבר אליי, ואני מכיר את הסיפור של המקווה, אבל אולי כבוד הרב יספר לצופים מה הסיפור שהיה עם המקווה. היה סיפור שהגיע לעיירה, ולא היה מקווה לנשים, ועשו מקווה, זה באמצע הקיץ. וביקש מהשם יתברך באמצע תמוז, וירדו גשמים ומילאו את המקווה. וכל זה אחר כך מצאו שזה לא לכל הדעות. הוא אמר בשום פנים ואופן, עוד פעם נשבור את הכל לרוקן, אמרו לו כבוד הרב, תמוז. וכך היה, וירד גשר, אמר, אני לא יגיע לשמיים ופוסק אחד, אני יהיה נגדו חס ושלום. זאת אומרת, אז פעמיים הוא עשה את הנס. וזה כלום, זה הניסים במשפחת אבוחצירא, אני עוד פעם מסביר. זה משהו שבכלל נלווה לכל הסיפור של החסידות, של הקדושה, של הגאונות, של אהבת ישראל, איך היה מכבד אברכים, כל בן תורה, כל תלמיד שחכם שבא, מיד סעודה. איפה נשמע דבר כזה? איפה אתה שומע היום דברים כאלה? מדהים. אנחנו מדברים על משפחה, צילת נפש של קדושה וטהרה ופרישות ודקדוק במצוות שאני לא יכול עוד להאריך בו. הרב, צומות, מספרים כל כך הרבה על הצומות. הסיגופים והצומות זה היה מה בכך. זה היה דברים של בשגרה. זה ניקיון. אתה רוצה להבין רמה של ניקיון? פעם אחד, אני מרוב האורות כנראה שהייתי,
אז אני שואל את בבא אלעזר, אני אומר, רבנו, גם בבית אתה עם הג'לביה ככה סגר, הרי בבא אלעזר היה עם ג'לביה עליו ככה. זה, הגמרא אומרת שבזמן המוראים לא הצליחו אנשים לעשות את זה. הגמרא אומרת שהבאי נפטר, הוא היה הבאי הורי רק בתוך 400 שלו. ושתי תלמידים ניסו לעשות את זה, רבי יוסף ורבא אני חושב, ולא הצליחו. והם שימו את העיניים שלהם, לא הצליחו להיות מרוכזים ב-400, כדי לקבל את הקבלה הזאת, להשלים את החלל הזה שנוצר. אז אמרתי, רבנו, גם בבית? עכשיו אני אומר לו, גם בבית, כאילו כמה בבא אלעזר יצא, הרי בבא אלעזר, אתה יודע, שהוא לא... היה יוצא יציאות קצרות לקבר של צדיק בלילה בשקט, זה חוזר. אז הוא אומר לי, מה השאלה? יש פה מנקות, יש פה זה, יש פה מבשלות, בטח שאני בבית כך. הוא פעם אחד אמר לי, אפילו קפקף של אישה, רע של קפקף, מסוכן מאוד לקדושה. איזה מדרגות הם נמצאים, באיזה נקיות. הוא אומר, אמר לי פעם בבא אלעזר, כשהיינו לומדים בית יוסף, הלכות נידה. בית יוסף, אמר לי בבא אלעזר, מהר, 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 מהר. שמה ייכנס איזה יראו. דברים שאנחנו בכלל, זה, זה. אז אדם כזה הופך להיות מרכבה לשכינה. בא יהודי בצרה, הוא יוצא בלי הצרה, זה פשיטה. אתה, איך אמר לו, איך אמר המדרש? אמר לו הקדוש ברוך הוא ליעקב, אתה אלוהים בתחתונים ואני אלוהים בעליונים. עד כדי כך. עד כדי כך. מה זה משה איש האלוהים? תראה, אם תשים לב, כל הדרשות של אבוחצירא זה על משה. מי שזכה להיות אצל בבא אלעזר בהילולות במשך השנים, רוב הדרשות של בבא אלעזר זה משה. ופעם, הבאתי את זה בספר שלי, חזון יוסף. הבאתי את זה פה. פעם אחד אמר לי מפורשות, אבי יוסף, אדם יכול להגיע למדרגה של משה רבנו. מה זה משה רבנו? הוא משה איש האלוהים. אומרים רבותינו שמחציו ולמטה איש, ומחציו ולמעלה אלוהים, ומשה איש האלוהים. ואמר לי, דע לך, עכשיו זה רמב"ם מפורש, אבל הרמב"ם, אני תמיד חשבתי שהכוונה היא שאתה יכול להגיע למצות את הפוטנציאל שלך, אבל כשבבא אלעזר אמר לי את זה, היה ניכר מתוך דבריו כפשוטו. אתה יכול להגיע למדרגות של דבקויות. הרי מה משה איש האלוהים? זה הניסים ונפלאות. הרי למה משה רבנו עשה ניסים ונפלאות יותר מכולם, אפילו יותר מהאבות? למה הוא זכה לשדד את כל מערכות הטבע? אז כתוב בספרים הקדושים שזה העניין שלו. איש האלוהים, הוא היה מרכבה ב-100% לשכינה, ואז זה אלוקים עושה את הניסים דרך האדם. יפה, אבל הרב מדבר על לשדד מערכות טבע ולעשות ניסים וכולי, אבל יש, אני רוצה לדבר על עוד בחינה, על בחינה של הראייה, וכאן אני רוצה לספר לרב, אני לא יודע אם הרב פעם שמע ממני, אני מכיר יהודי, כן. קוראים לו הרב יואל ארלנגר, אני סיפרתי את זה פה בתוכניתי סגולת הנסתרים לפני שנה, ואני יודע שערוץ 2000 מוצאים מזה אפילו סרטון כזה, שמעתי ממנו, מפיו, כן. לא מפי איש מפי איש, ממנו עצמו, כן. הוא היה בחור בישיבת הזאטה בנתיבות, והוא בחור שהתחזק, והיה אירוסים של אחותו ברמת גן, הוא נסע לרמת גן, והוא עלה לאוטובוס בחזור, כשהוא עלה לאוטובוס בחזור, היה מרות של פריצות, והוא היה בחור שמתחזק, והוא החליט ללכת לסוף האוטובוס, ולעצום את העיניים, כשהוא הלך לסוף האוטובוס, והוא עצם את העיניים, הוא נרדם, בחלום הוא רואה אדם זקן, שאומר לו, קום מתחתיך יש פצצה, טוב, הוא מתעורר, מסתכל, אין כלום, מדובר על האוטובוסים הישנים של פעם, אין כלום, הכל מלא, איפה מזגן, עוד לא היה מזגנים, אוטובוסים ישנים של פעם, אני מדבר לפני יותר מ-40 שנה, ואותו, עוד פעם הוא נרדם, ושוב, אותו זקן מגיע אליו, אומר לו, מתחתיך יש פצצה, הוא אמר, אם פעמיים חלמתי, ניגש לנהג, אמר לו, אני לא יודע, יש פצצה. טוב, כמובן אמר לנהג, אז כולם ירדו, לא הבינו בדיוק מה קורה, באו, היה קרטון של ענבים, שהיה בזה ממש מטען, והאוטובוס היה מלא בחיילים, בחיילות, וטוב, אז הוא הלך, והוא נסע בחזרה לישיבה שם בנתיבות, כשבצהריים הוא שם פעמיו לבבסלי, עכשיו הוא אומר, היינו דברים רגילים, לא היה, אפילו לא היה המונים, היום אנחנו שומעים בבסלי, זה, הוא אומר, לא, צהריים רגיל. נכנסתי בפנים, הוא אומר, בבסלי קם מלוא קומתו, מלוא קומתו, אמר לי, בזכות שמירת העיניים, זכית להציל נפשות רבות. הוא אומר, איך ראה את זה?
ואז אני שואל את בבא סאלי, אבל מי שם את זה? אומר בבא סאלי, תפסו אותו. עכשיו הוא אומר, מה היה? הוא אומר, זה היה בבוקר, זה השכם בבוקר, וכבר הגעתי, והמשטרה כבר הגיעה לתחקר אותי, וניסו לחפש. כשהבבא סאלי אמר, תפסו אותו, הוא אומר, אחרי זה מיד עוד פעם, חזרתי לישיבה, היה 3 בצהריים, הוא אומר, 4 בצהריים, המשטרה באה לקחת אותי עוד פעם, והתברר שהאוטובוס הזה עושה סיבוב בחברון, סיבוב שלם האוטובוס הזה, עכשיו תפסו גנב בשוק בחברון, ואותו גנב הודה שהוא שם את הפצצה הזה. כל זה בבא סאלי רואה בעיני קודשו. עכשיו, לא מפי איש, מפי איש, מהרב עצמו, הוא היום חי איתנו, גר ברמת אלחנן, אפשר לשאול אותו את המעשה הזה. לא יכולים טובים. אז מאיפה כוח הראייה הזאת? קודם כל, זה הנושא של, זה נושא אחר לגמרי, זה רוח הקודש. רוח הקודש אמיתי, יש כמה מדרגות ברוח הקודש. משפחת הפרוצה מפורסמים בדבר, שבעקבות, כמו שדיברנו, החסידות שלהם והקדושה שלהם, זכו כולם לרוח הקודש, שהם רואים דברים, הם רואים, המדרגה של רוח הקודש אמיתי, זה ממש לראות את הדברים כמו במסך, אתה רואה את הדברים כמו במסך. אני בבא אלעזר, קרא לי איתו מאות פעמים, הוא היה מסתיר את רוח קודשו, אבל לפעמים לא היה מתאפק, משהו עזוי, זה דברים ש... לכן אנחנו בימים האלה הקדושים של ההילולה שלו, אנחנו צריכים ללמוד מהם. פעם באתי לרבי אלעזר, הייתי מאוד מאוד כאוב על המצב, על הזה. רבנו, מה זה, למה הגאולה ככה מתעכבת? יש הכל, יש לנו ישיבות, יש גמחים, איפה היה דברים כאלה, איזה תפילין. אתה יודע, גדולי העולם היה להם תפילין כמו שלנו יש, איזה ידועים, איזה עם קדוש, תראה מה. אז זה קצת מעם ישראל, עוד לא יודעים מה, אבל מה, וגם אלה שאתה מיידע אותם, נהיים יותר צדיקים מהרב שיחזיר אותם בתשובה, אז מה? אמר לי רבי יוסף, יש הכל, חסר קדושה. צריך להוסיף בקדושה, וזה מה שהוא היה מדריך אותנו, שהיינו מתייעצים איתו, מה לדבר עם עם ישראל. הוא אומר, ברגע שאדם מקדש עצמו, נהיה סייעתא דשמיא, ממילא הוא מתחיל, הכל מתחיל מקדושה וטהרה ויתרה. אני זוכר ששמעתי מכבוד קדושת האדמו"ר, רבי רפאל שליטא, לאורך ימים טובים מאשדוד, שהוא אח של בבא אלעזר. הוא אמר, היה הקדשה היא בעיניים. מה שעזר לכל שולשלת אבוחצירא, זה שמירת העיניים. כן, אבל זה גם לא מדויק. למה? למה? כי אני אמרתי פעם, אם אנחנו נבוא ונגיד שמעלתם של אבוחצירא זה שמירת העיניים, אנחנו חושבים שאנחנו ממעטים מכבודם. מה הכוונה? כי שמירת העיניים זה לאו דאורייתא. לא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, אשר אתם זונים, זה כמו לאכול חתול. אז אתה אומר שהמעלה שלהם, שהם לא אכלו חתולים. זה קצת גס. זה פשיטה, כאילו. כן, זה קצת. אבל כן אפשר להגיד שהעניין של אבוחצירא, וזה אני חושב שכדאי שהמאזינים ידעו בבית, הצופים, זה העניין של מרכבה. להיות מרכבה לשכינה. מה הכוונה? אבל הכוונה היא שאתה הופך כולך להיות הקדוש, השכינתה בגלותה. מחפש את היונה מנוח לכף רגלה. אין בית מקדש, אנחנו בגלות. איפה השכינה נמצאת? בבתי כנסיות ובתי מדרשות ואצל צדיקים. אומר רבי אלימלך מליזנסק, בדור הזה, בנקל אפשר להגיע לרוח הקודש. למה? השכינה מחפשת על מי לרכב. אין לה הרבה מקומות להיות. ברגע שאתה מקדש עצמך, מיד באה השכינה ושורה עליך. ואז ממילא יש ניסים ויש נפלאות, זה הכל בחור בכבודו ובעצמו. זה לא אתה מדבר, שכינה מדברת מתוך גרונך. אתה יודע כמה פעמים כשישבתי עם רבי אלעזר ביחידות, אני ישבתי והרגשתי פיזית שהשכינה עכשיו מדברת מתוך הגרון שלו. זה לא יאומן כי סופר. היה בתוך הדברי שלו, דברי תורה שלו, שוזר לי את כל שבוע שעבר, וגם ספר לי מה הולך להיות איתי שבוע הבא. הכל בתוך הדברי תורה שלו. כי השכינה מדבר מתוך גרונו. איך זוכים לזה? כשאדם קדוש, אדם נקי, השכינה שורה עליו, ממילא יסייעתא דשמיא, מתברכים הדברים. תראה, כל היוצא מפיהם נעשה. איך זה? אבל הרב... 90%, יש לפעמים גזרות. הייתי רואה אצל רבי אלעזר, לפי הפנים שלו הייתי יודע שבזה אין מה לעשות, הייתי רואה, אבל מיד כשהיה רואה שזה רק תלוי, מיד אתה רואה את הביטחון שלו, את האמונה שלו. הרי מה ההבדל בינינו לבינם? למה הולכים לצדיקים?
הצדיק, זה לא נס בשבילו. זה פשיטה, מה זה בשביל הקדוש ברוך הוא? זה לא כלום, מה זה משנה? הרב מדבר כמו רבי חנינה, מי שאמר לחומץ וידלק, מי שאמר לשמן וידלק, יאמר לחומץ וידלק. זה אין עוד מלבדו. זה שאני רבי חנינה, זה נפיס זכותי. אין עוד מלבדו, פירוש הדבר, זה התחברות תודעתית. מה זה הממדים שאנחנו, זוכר שדיברנו על ממדים? עכשיו, החשיפה לממדים האלה, זה ההתחברות. איך אנחנו מתחברים לממדים האלה? הממדים הגבוהים של קדושה, של עשיית ניסים, של ההתחברות לאלוהות, של אין עוד מלבדו, של להיות מרכבה, איך אנחנו עושים את זה? זה הכל מחשבתית. זאת אומרת, אני יכול להגיד לך בברור, שמשפחת אבוחצירא לא הזיזו את מחשבתם מהשם אפילו לא לרגע. מרגלית בפומה של בבא אלעזר, היה תמיד אומר לי, שיוויתי השם לנגדי, תמיד, תמיד דייקה. אני מרגיש שיש פה לרב סוד, סוד גדול, שבעצם עונה לנו תשובה על כל התוכנית של שבוע שעבר. זאת אומרת, אדם שרוצה להינצל מעין הבישה, מכישופים, מכל המרין בישין האלה שהזכרנו בשבוע שעבר בתוכניתנו, שהתוכנית הזאת עשתה רעש גדול מאוד, הרב אומר שעל ידי המושג אין עוד מלבדו, ביטלת את הכל. אתה נכנס עכשיו למקום הכי גבוה שלהם, זה מבחינה קבלית, מה שכתר נוגע עכשיו, זה המקום הכי גבוה שיש. הרי גם אנחנו רואים שבתקופת התנאים, הרי מה הרב שואל? הרב שואל, אבל אנחנו יודעים שיש צדיקים, כל התורות היו צדיקים, אבל לא ראינו דבר כזה שכמו בבא סאלי, שזה תעשיית ניסים בצורה מחרידה. באו אליו פעם 20 בחורים, 20 בחורים מעוקבי זיווג. שכבה שלמה באחד הישיבות, כלום. כל ה-20 אמר להם, כולכם השנה נשואים. 19 התחתנו. אחד לא התחתן. הביאו אותו עוד פעם לבבא סאלי. הראש ישיבה. בבא סאלי אומר, תגיד לו למה אתה לא התחתנת וכל ה-19 התחתנו. תגיד לרב שלך. ואז הוא התוודה. ואמר, יצאנו מפה, לא האמנתי בברכה של הרב. לא, אמרתי, לא יכול להיות שכל ה-20 התחתנו. זה לא הגיוני. ובגלל זה התעכב עוד שנה. אמר, חזרת על זה בתשובה? אומר, כן, הרב, חזרתי בתשובה. מה, השנה תתחתן? וכך היה. אז אתה רואה שליטה מוחלטת, אתה רואה אלוהות, אתה רואה פה שליטה מוחלטת בכל המערכת של גלגולים. זה אנשים עם בעיות פרנסה. אנשים שמבחינה גלגולים גזרו עליהם שאין פרנסה. אז אתה בא, מקבל ברכה, נפתחים שער איזו שליטה על כל מערכות השם. מה המיוחד בבבא סאלי? מה המיוחד באבוחצירא? למה הניסים שם הם דבר שבשגרה? זה בדיוק מה שאנחנו מדברים עליו. אבוחצירא זכו להיות מחשבתם דבוקה באין סוף ברוך הוא, בלי להניד אף. וזה גם בתקופת האמוראים, ראינו שרבי חנניה שידד את כל מערכות העולם. מה זה מי שאמר לחומץ וידלק? מי שאמר לשמן וידלק. מה זה? כי אם אתה הולך... איך כתר מבין את זה? אני רוצה לשמוע... אני אומר בפשט, אני לא מקובל, כבוד הרב, אתה לא מקובל, אבל אתה בפשט חזק מאוד. אני חושב שזה מגיע מככה, הפעם הסברתי בשיעור, בהרצאה, מי שאמר לשמן וידלק, אמר לחומץ וידלק, למה אנחנו רואים בזה ששמן דולק טבע? כי התרגלנו. יפה. בעצם זה הרי נוזל. יפה. אז איך זה דולק? יפה. כי התרגלנו, נולדנו לתוך המציאות הזאת ששמן דולק וחומץ לא דולק. יפה. אבל כל הכוח שהשמן דולק, זה מכוח, כי הוא אמר ויהי, הוא ציווה ויעמוד, מכוח זה שבורא עולם, ברחמיו ובחסדיו, ציווה שאם ידליקו שמן, ויקחו אליך שמן זית זך, קטית למאור, לעלות נר תמיד, אז הקדוש ברוך הוא, הסתכל באורייתא ובר העלמא, והוא נתן שהשמן ידלק, לעלות נר תמיד. וכתוצאה מזה, היות והקדוש ברוך הוא אמר שהשמן ידלק, אז השמן דולק, אבל זה בעצם לא מערכת טבעית. מי שאמר לשמן לדלוק, כי הוא אמר ויהי, הוא באותו מידה יכול גם להגיד לחומץ לדלוק. זאת אומרת, אם אתה רואה בשמן טבע, אז החומץ לא ידלק לך. אבל אם אתה רואה שבשמן זה נס, ומה הכוונה נס? מאמר אלוקי, אז מאמר הקדוש ברוך הוא יכול גם להגיד לחומץ וידלק. יפה, יפה, אבל
חסר לכתר עוד קצת. את הקבלה. כן. הקבלה, בנושא הזה, אומרים רבותינו הקדושים, כתוב שהקדוש ברוך הוא מחדש בטובו בכל יום מעשה בראשית. זאת אומרת, זה לא שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם וברא את החוק הזה שאתה מדבר עליו, של אמר לשמן שידלק, ועלה לישון, חס ושלום. ברור. זאת אומרת, כל המערכת הטבעית הזאת עכשיו, היא מתחדשת עכשיו, עכשיו היא מתאווה. הקדוש ברוך הוא מחדש בטובו בכל יום מעשה בראשית, עם החוקים, עם חוק כל החוקי פיזיקה. עכשיו, רבי חנניה בן דוסא, הוא נמצא בתוך התודעה הזאת המחשבתית, בחיבור לאלוהות, כשהוא מייצר את כל הדברים האלה. והוא נמצא שם, הוא חי שם. זה המקום, זה הממד שהוא נמצא. אז ממילא, מה הוא אומר לה? הרי מה הוא אמר לה? איך הלשון של רבי חנניה? הוא אמר לה, ביתי, מה אכפת לך? מה זה מה אכפת לך? אכפתיות, אתה נותן אכפתיות למשהו, אתה... מה, תגיד לי, מה אכפת לך? מי שאמר, יגיד גם לחומץ וידלק. מה זאת אומרת? אני חבר שלו. אני איתו עכשיו בתוך ההוויה של הבריאה. ממילא, אני עכשיו אגיד לו, במקום לשמן שנייה, לחומץ. ואומרים חזה שהנר הזה דלק עד מוצאי שבת. כשאני אומר לך בבסלי, אתה מכיר את הסיפור עם הדלק, הוא לא מכיר את הסיפור. כן, כן. מה זה? אומר לו, איפה אתה? נתקעו בלי דלק, הוא והנהג שלו. תשפוך אותך. אומר לו, איפה שמים את הדלק? הוא אומר לו, הנה פה הרב, רוצים מעתיק את הערק, שפך בתוך הזה, אומרים שהאוטו, אומרים שהנהג הזה נסע עם האוטו הזה חודשים, עד שהוא גילה את זה, האוטו רצה. זה דברים מעל כל, למה? כי בבארת, אני אשים דלק בתוך טנק? בבסלי כן, כי אין טנק. מה אני אומר לפני כל תוכנית? תגיד למאזינים, בוא, אנחנו כבר איך אומרים? מה אני אומר לך לפני התוכנית? תגיד לה. טוב, שאנחנו נכנסים לתוכנית, הרב חושף את כל הסודות. למה לא? עם ישראל, אנחנו כמו משפחה. לפני שאנחנו מתחילים את התוכנית, הרב יוסף אומר לי, אין פה מיקרופונים, אין פה אולפן, יש פה רק קוצ'ה בריחו שכינטה, אל תתייחס למיקרופון, אל תתייחס למי, לא, אנחנו, הכל זה הקדוש ברוך הוא. ושם נמצא הקדוש ברוך הוא, זה הסירקולציה. איפה הקדוש ברוך הוא נמצא? איפה שנותנים לו להיכנס? איך אתה נותן לו להתכנס? בפרנסה, בזוגיות שלך, אנשים רוצים ניסים. הוא עובד 4 עבודות ורוצה ניסים. איך זה ניסים יעשו לבן אדם כזה? אתה מבין? אנחנו כל כך בתוך הטבע, ואנחנו מייחסים לטבע כזה חשיבות, הקדוש ברוך הוא מוסר אותנו ביד הטבע. אתה יודע מה, יעידו עליי שמיים וארץ. מגיעים אליי אנשים. אני מראש יודע מי יוצא מפה וסודר לו העניין ומי לא. למה זה קשור לאמונה? לאמונה. הוא מתחבר לתודעה הזאת. מבחינתי אין לי בעיה, אני מבין שזה כלום לסדר לו את העניין הזה. מבחינת שמיים. הרב, יש משפט שאומר שאם אדם יאמין בעץ, גם העץ יעשה לו נס. זה לא מדויק, זה לא מדויק, יש גמרא... למה? מכוח האמונה שלו. כן, לא. אז אם האדם מאמין בצדיק, אז יכול לפעול ישוע. יש כלים, כן. ויש אורות. אני תמיד אומר לאנשים, לפחות אתם אל תהיו החסימה. תן לך דוגמה. היה אצלי יהודי, מתקשר אליי לא מזמן, הוא אומר לי, הרב, אני רוצה לבוא לאולפן, אני רוצה לפרסם את הנס. שנתיים לא יוצא מהבית הבן אדם. שנתיים סגור בבית, פחדים, חרדות. הוא לא יודע איך לפתור את הבעיה הזאת. בא אצלי, עשיתי לו כמה פעולות, אמרתי לו, בתנאי, שאתה שומע מה אני מדבר איתך? מה אני אומר לך אתה עושה? מה שהרב אמר אני אעשה? הבן אדם מתהלך היום, הוא אומר לי, אתה לא מבין, נס, אני לא יודע איך אני מסתובב, הוא אומר לי, אני נוסע. לא יצא מהבית, נוסע, חוזר, אני לא... מה זה? הוא בא בביטול גמור, ביטול גמור, מה הרב אומר? אז הוא הופך להיות כלי, ואז יש אור. אם אתה בא חסום, אם אתה בא עם כוס הפוכה. אז אתה לא יכול למלות שפע. אתה מבין אדם רוצה שפע, רוצה פרנסה, וכל כולו מכף רגל עד ראש, טבעי. אז איך אתה... אז טבעי, זה המצב של היום. זה המצב של היום. אבל אם אנחנו מתחברים, זה נקרא להתחבר. איך אתה מתחבר למציאות מסוימת? מחשבתית. שיוויתי השם לנגדי תמיד י' כו' כ', זה השם המפורש, זה השם שכל השמות תלויים בו, והוא פה מהווה את המחדש בטובו.
אם אתה דבוק בו, בא אליך בן אדם, או שאתה צריך ישועה, אתה מתחבר לדבר הזה, אז ממנה הכל נעשה, זה השם. לפי דברי הרב, זאת אומרת, אנשים שמתחברים לאין סוף ברוך הוא בתכלית מוחלטת, הוא יכול לעשות... ניסים ונפלאות מעלה... גם אדם פשוט. אדם פשוט, בטח. אני מכיר אנשים פשוטים שנעשה להם ניסים יותר ממקובלים גדולים. זאת אומרת, אדם שמתחבר לאין סוף ברוך הוא לא צריך לפחד משום דבר. זה רבי חנניה בן דוסה. מה אמר לה? שהיא ראה את המכשפה, אמרה, תקחי. מה? הגמרא מספרת, אומרת הגמרא בעבודה, היית אתה, שאבא כמהדרה למשקל אפרה, מיתותא דקרדי רבי חנניה. בא לקחת לו אפר, לעשות לו כישוף, מתחת לזה. רבי חנניה, אתה קחי, תעשי מה שאתה רוצה. אז אומרת הגמרא, למה? שאני רבי חנניה בן דוסה, רבי חנניה, דנפיס זכותה, מה אין עוד מלבדו? הוא כבר, הוא בא אין עוד מלבדו. אז שואלים חזל, מה זה אין עוד מלבדו? אז למה נקרא שמם כשפים? הרב אמר שבוע שמכחישים פמליה של מעלה. שמכחישים פמליה של מעלה. אז איך, אז מה אם אין עוד מלבדו? הוא אומר, כן. זה לכל באדם נורמטיבי. רבי חנינה הגיע לדרגה, הרי הכשפים, אם זה שמכחישים פמליה של מעלה, מי מפעיל אותם? האין סוף ברוך הוא. הוא נתן להם רשות. הוא נתן להם את הרשות. ברגע זה עקיפת מערכת, ברגע שאני מתחבר לעין עוד מלבדו, כל כוחות הרע הם כפופים אליך. בדיוק הפוך. הם כנועים תחתיך. זה מידה כנגד מידה. בבא בסאלי, מה עשה? לקח את הגוף, שזה עולם הטבע, קטש אותו, ניקה אותו, זיקר אותו. אנחנו מדברים. בגיל 12. בגיל 12 אני מדבר איתך. נכנס רבי דוד, בבדו, עטרת ראשנו, למקווה, הוא רואה אותו רזה. הוא לא, מה עשית? לא עשיתי כלום. הוא תגיד את האמת, מה עשית? הוא היה תגיד לאבא, מה? צם 6 ימים רצוף. זה כיפור ועוד כיפור ועוד כיפור ועוד כיפור ועוד כיפור ועוד כיפור. 6 ימי כיפור ברצף ילד בן 12. הרב, למה הוא צם בגיל 12 6 ימים רצוף למעלה מהשגת השכל האנושי? ואני רוצה להגיד לצופים, לכל הצופים בבית, שהרב שליטה, בעזרת השם, הולך לספר לנו, אני אשאל אותו את העניין הזה, איך באמת זוכים לניסים ונפלאות מעל דרך הטבע אצלכם בבית, כל זה, ועוד הרבה יותר מזה, ועוד סיפורים על בבא סאלי ועל המושג אין עוד מלבדו, מיד לאחר האתנחתא המוזיקלית. Da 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 da
שוב ערב טוב אחים ואחיות יקרים, שוב אני רוצה לחזור אליכם בסייעתא דשמיא בדבר הנפלא הזה שאנחנו זוכים פה לשמוע ממש מפי הבבא סאלי. אז אני רוצה אחים ואחיות יקרים להודיע לכם הודעה חשובה מאוד. בעזרת השם יתברך, יום חמישי הקרוב בשעות הבוקר יערך תיקון נפטרים גדול של ערוץ 2000. 40 רבנים מקובלים בתפילה לאחר צום עורכים את התיקון. כל מי שרוצה להצטרף לתיקון המיוחד הזה, זה בכוכבית 2610 שלוחה מספר 1 למסירת שמות. כוכבית 2610, 40 מקובלים לאחר צום עורכים תיקון מיוחד, תיקון הנפטרים. אנחנו נמצאים בשבועות של שובבים, ואם אנחנו מדברים על הבבא סאלי, אז אנחנו כולנו יודעים שכבר בצעירותו, עוד במרוקו, הבבא סאלי צם את כל ימי השובבים. יש סיפור שהגיע לו באמצע השובבים, ספר מאור עיניים, של הרב הקדוש מצ'רנוביל, והבבא סאלי אמר שיחכו עד הערב לעשות סעודה, זה היה בימי השובבים, והוא פשוט במשך הסעודה קם ורקד עם הספר מאור עיניים. אבל כל השובבים, שש שבועות, יום, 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 צום. אז מי שרוצה תיקון הנפטרים, כוכבים את 2610, שלוחה מספר 1, למסור שמות. ואני רוצה להחזיר את כבוד הרב, ושוב לומר ערב טוב לרב, לכל מי שיתחדש לבוא איתנו. ולצופים היקרים שלנו. דרך אגב, התיקון הזה הוא תיקון מאוד מאוד מועיל. התיקון הזה, אנחנו ראינו איתו ישועות וניסים ונפלאות. נפטרים הגיעו בחלומות, לבושים יפה, מחויכים אחרי התיקון הזה, זה תיקון כפשוטו. זה הרב יהודה פטאיה. אז בוודאי שזה דבר גדול להצטרף, לעשות חסד, חסד של אמת עם האמתים. כן, אז ברשות הרב אני רוצה לחזור לנקודה הזאת שכבוד הרב סיפר לנו, שעטרת ראשנו, רבי דוד אבוחצירא, אחיו הגדול של בבא סאלי, הבנים של רבי מסעוד, רבי דוד שנהרג מתותח על קידוש השם, ביריעה בתותח, והוא בא לבבא סאלי בחלום ואמר לו שיפסיק להתאבל עליו, כי בבא סאלי היה אבל עליו כל כך הרבה ימים, ואמר לו, הרי לא מצאו, יש סיפור הרב שלא מצאו את הכיבורת של היד, לאחר שירו מתותח, הוא היה שלם, להיות ירוי מתותח ולהשאיר אותו שלם, והכל בגלל מה הוא אמר? שפעם אחד השיח דעתו בין תפילין של יד לתפילין של ראש, כמובן של ענייני קדושה, לא דיבר, לא ענייני, לכן כדי לתקן את זה. אז בא בעדו, כמו שהרב סיפר, רבי דוד ראה את בבא סאלי, שהוא רזה, כמה ימים הרב הוא צם? 6 ימים רצוב, זה נקרא שישייה. וואו. זה ילד בגיל 12. למה הוא עשה את זה? תראה, ידוע שבבא סאלי מפורסם במביני מדע. אני פעם לקחתי את מורי ורבי, המקובל מחשמונאים. אני למדתי עם הרב אוגני במשך עשרות שנים חברו את הקבלה, עוד לפני שהכרתי את בבא אלעזר. הרב ציון בוגני. הרב שמעון ציון בוגני, השם ישמרו מהיום. ולקחתי אותו פעם, הגענו לבבא אלעזר, מי היה כיבד אותו מאוד, מי היה הביא כיסא, קרא לשם השם הביא כיסא, וזה, ישבנו. וישבנו ודיברנו בדברי תורה. אני לא אשכר, כתוב לי, כל הדברי תורה של בבא אלעזר כתובים לי. דיברנו בסוגיה של ענווה, וגם כן, על משה, דיברנו על משה, גם דיברנו שם על בחינת משה. ואז, כשיצאנו, אמרתי לאבו גלים, נו, מה הרב הוא אומר? אז הוא אומר לי, אבו הום דקולהום. זה פירוש. האבא של כולם. זאת אומרת, אם יש פירמידה, הוא יושב על הפסגה. זה בבא אלעזר. אז מיד אני ניצלתי את זה, ושאלתי אותה, שאלתי את האבו גלים, אמרתי לו, אז רבנו, יש לי שאלה. איך בבא סאלי היה מסתובב, הולך לכותל, יש לי תמונות בכותל, איזה... אתה רואה שבבא סאלי, לא, למה? ורבי אלעזר הסתגר והולך מתחת בתוך מנהרות וסגור כולו. אז הוא הסביר לי את העניין הזה שיש בחינות, אבל הוא אומר לי, דע לך, שבבא סאלי בגיל 13 סיים עם התיקון האישי שלו. זהו. למה הוא בא לעולם. ומגיל 13, כל הצומות, כל הסיגופים, כל עבודת השם, כל הקדושה, הכל בשביל העם ישראל בכלל. לכן קראו לו ישראל, בישראל אבוחצירא, הוא כל העניין שהוא בא לעולם, זה בשביל העם ישראל.
מפה אנחנו לומדים כמה אדם צריך להיות חלק מהרבים. כמה אדם, דוגמה שידור כזה, לשתף את עם ישראל. לא לזלזל בדבר הזה, הקטע של האחדות, הביחד, אנחנו מתווספים יותר, אנחנו כוח יותר. זה לא עוד עניין. וזה משפיע. ברגע שרבים נמצאים בקשר אחיד, גם יכולים לראות ישועות. תדע לך, התוכנית הזאת, שאנחנו יושבים ככה, אפילו שזה בתוך מדיה, בתוך זה, אנשים שהתחברו לממד הנוסף הזה, הם יראו ניסים ונפלאות. ניסים ונפלאות מעל הטבע. פשוט לי הדבר. הרב מגלה פה תגלית עצומה לכל הצופים. כן. שמי שיתחבר לתוכנית הזאת... להיות מחובר, כן, לתוכן. הרי אם תשים לב, התוכן שאנחנו מוסרים פה, זה תוכן של אצילות. הרי יש בריאה, יש עשייה, יש יצירה, יש עולם הבריאה, ויש עולם האצילות. זה ארבעה עולמות, זה ארבעה ממדים. איך בפי המקובלים נקרא עולם האצילות? עולם האמונה. אצילות אין בו רע. לא יגורך רע. מה זה רע? רע ביחסית? זה טבע, כביכול. הרי מה זה הטבע? הטבע בגימטרי אלוקים. הטבע הוא מסתיר את כל מה שאנחנו מדברים עליו. והעניין של הצדיקים זה לקדש שם שמיים ולראות איך הטבע נכנע לתורה. שהתורה היא שמימית, הבנת? זה כל העניין, מה זה נס? נס בגימטריה כמה זה? 110. אחד אחד, שם אחד ושמו אחד. כשאתה מגיע לממד הזה, שזה אחדות גמורה נקרא בפי המקובלים, האין עוד מלבדו, מה זה אין עוד מלבדו כלל? יכול לשאול אותך שאלה? אז מה זה השולחן? מה זה אנחנו? מה זה אין מלבדו? זה כפשוטו, אומר הפסד הכל כלומר, שהקדוש ברוך הוא ממלא את כל העולמות. לבדו. אז מה זה כל השאר? ממלא כל העלמין. ממלא, מה זה? אם הוא ממלא כל העלמין, מסובב כל העלמין, חיה כל העלמין, אז איפה אנחנו נמצאים? זה מה שאני אומר, תמיד, אין אולפנים, זה באמת, זה הכל דמיון, זה הכל פאטה מורגנה פה. שאתה בתוך הממד הזה, אתה מתחבר לאלוהות, אז החומר זה 0.000, זה נעלם. אומר בעל התניא, בתניא, מי שיש לו עיניים רוחניות ורשת, הוא רואה את העין עוד מלבדו. הרב, אבל אני יודע שהבבא סאלי אמר, אחרי כל הסיגופים, אחרי כל הדברים, אחרי כל המעלות הרמות, שיא המעלה זה אהבת ישראל. כן, זהו, בזה נכנו, זה כל אבוחצירא. אני רוצה שהרב יסביר לצופים במה זה נאמר. רבותיי, רבותיי, תבינו. איך פעם אמר הבעל שם טוב? הבעל שם טוב אמר, אדם נופל לו הבית של התפילין. מי התופס אתה מנשק אותם? אומר יהודי שלם שאני ארצפין, לא נתפוס אותו, לא לנשק אותו. אבל בעל שם טוב, הלוואי שאני אוהב את הצדיק הגדול בישראל, כמו שהקדוש ברוך הוא אוהב את הרשע הכי גדול בישראל. אהבת ישראל זה עוד הפעם שייך לממד הנוסף. למה? כי הצדיק רואה נקודה, הוא רואה נשמה, הוא לא רואה גוף, הוא לא רואה קוקו. אני לא אשכח את זה פעם. אני ישבתי עם רבי נזר, ישבנו עשרות פעמים בסעודות. לא מאמין, אתה רואה מזרחי, אתה רואה גור, אתה רואה ליטאים, אתה רואה חילונים, אתה רואה שולחן, הם מקבץ את כולם, כולם, אין גופות, אין הכל אלוהות. כשאתה מתחבר, איך אומר הרבה על שם, אתה מי שלא אוהב את ישראל, גם לא אוהב את השם. למה? כי בגלל שהאדם הוא חלק אלוקה ממעל. בוודאי, זאת אומרת, כשאתה, ההסתכלות שלך, תראה היום איך בוחנים אנשים. איך הוא לבוש, מה הוא עושה, מה... אין, בממד הנוסף אין את זה. יש בנים, אתם להשם אלוקיכם, נקודה, זה בת של מלך, זה בן של מלך. זה בגלל שיתאמו חטאים ולא חוטאים? כן, אין חטאים, זה הכל דמיון, זה הגלות. עוד מעט תצא הגלות, אתה רואה מה זה יהודי? יודע מה אתה, אני אומר לך, זה שכינה שורה במקום הזה. מגיעה אליי יהודיה. אני לא מתפעל בצורה של... אבל מגיעה אליי אישה צדיקה. אני כל הזמן הסתובבתי מחשבה, מה מחיה את כל השנקין הזה? מגיעה אליי אישה ומספרת לי בתום לב על השמירת שבת שלה, בתוך שנקין, והיא בבסירות נפת שומרת שבת, ואומרת, כל החברים מחללים שבת, כל הזוגות מחללים שבת, ואני לבד בבא, אתה יודע למה? אמרתי לי, בוא נשולם, יושבת אישה, בכזאת פשטות,
כשאתה רואה אותה בצורה חיצונית, היא לא לבושה בצניעות. היא לבושה בצניעות, אבל לא, כאילו, לא, כפי שהיהדות, עם סמלה וכו' וכו'. ומסתתר מאחרי זה אישה אצילת נפש. עם מידות טרומיות כאלה, מסירות נפש, אמרתי לה, כל שבת שלך בשנקין, זה מיליוני שבתות בבני ברק וירושלים. אם היית יודעת מה מעלתך, כמה את חשובה בשמה, לא הספקתי לדבר איתה הרבה, אבל תראה מה זה עם ישראל. אם אתה היית פוגש אותה, אתה יודע, אתה מכיר את הסיפור, היו במפעל, זה יהודי חרדי קלט, שאיזה אחד, עוין איזה מישהו, הוא מסתכל מהצד, קולט. תפס אותו לצד, אמרו לו, תגיד לי, מה יש לך עם מר כהן? הוא אומר, אין לי איתו כלום, שחיל את החיים שלו. הוא אומר, תשמע, אני יש לי לספר לך עליו סיפור. מה לא אומר? הוא אומר, הבן אדם הזה תרם כליה למישהו שהוא לא מכיר. מה? מאותו יום הם העיד הבן אדם הזה, השתנה לו כל תפיסת העולם לגבי אותו אדם. אתה יודע מה מסתתר ביהודי, ביהודייה? אתה יכול לבוא לבחון אדם לפי חיצוניות. מסתתרים פה נשמות קדושות, זה לא, אתה יודע מה הולך פה, הדור הזה? זה נשמות שנבחרו להגיע בסוף כל הדורות כולם, זה נשמות גבוהות עם עוצמות. זה בבסל לירה. כשנכנס אליו יהודי, נכנס נשמה, נכנס בן של בורא עולם, והוא אהוב עליו ללוך, אין... זה ככה, אין דבר כזה. זה אהבת ישראל. אהבת ישראל זה אהבת השם. אתה מתחבר לישראל. שם ישמו, הבעל שם אתה אומר, אם אתה, הרי איך אנחנו פותחים את התפילה לפי הארי? הרי אני אוהב כל אחד. אומר הארי, אם אתה לא מתחבר לכל עם ישראל, התפילה שלך לא עולה. לכן אומרים בלשם ייחוד, לשם ייחוד בשם כל ישראל. בשם כל ישראל. אנחנו עם אחד. ישראל, קודשה ברכו, ואורייתא, חדו, זה אחד הכל. אז הרב פשוט מגלה לנו שהנקודה של הניסים והנפלאות וכל הדברים ששמענו על בבא סאלי, זה הכל מכוח התחברות של לאינסוף ברוך הוא. הרי יש עוד מימד, כמובן שזה לא בדור שלנו, אבל בדורות הקודמים, ידוע שאנשים, הרי ידוע הסיפור על הבבא סאלי, שהוא היה תופס את הבקבוק, מכסה אותו במגבת, כן. ומוזג ערה לכל כן. המסובים, ערק. אז השאלה שלי, ואולי בזה הרב יוכל להחכים אותנו, כי אני קורא, אתם יודעים, אני קצת בעניין של האותיות, של השמות, כן. אז אני יודע שיש, הרי כתוב, הגמרא אומרת שהיו שני המוראים שלא יכלו, שלא היה להם בשר לשבת, הם לקחו את צירופי האותיות וברו באימה. כן. כי מה שנאמר על בצלל, יודע היה בצלל כן. לצרף אותיות שנבראו בהם שמיים וארץ. כן. אז אם ככה, אז זה הסוד של בצלל בגיל 13, זה הסוד של שלמה המלך בנה את בית המקדש, כי ככה אומר המדרש, נאום הגבר לאתיאל, מה זה לאתיאל? שיודע אותיות של האל. זאת אומרת, אז יש מושג באותיות. אז האם לא. הכל מה שהרב אומר, כל מה שבבא סאלי עשה, זה מכוח החיבור לאינסוף ברוך הוא, או שהוא ידע גם את חוכמת האותיות ליצור יש מאין? לא ליצור יש מאין, זה אולי לא מדויק המשפט הזה שאני אומר, אלא לעשות, כן, לעשות על ידי בוודאי, האותיות. בוודאי שאתה נכנס לנושא עמוק, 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 קבלי, שזה ממש גבולי מה שאתה מדבר. יש מושג שנקרא קבלה מעשית. קבלה מעשית בימינו זה, איך אומרים, זה קו אדום, זה אין כניסה. אסור לנו לא להשביע מלאכים, אסור לנו הרבה דברים, המערכו כותב בשערי קדושה, זה מה שקרה לרב מולכו, זה מה שמכל רבי יוסף דלרנה, שהם השתמשו בקבלה מעשית והם נהנשו וכו וכו וכו. זה כבר הרבה שנים אין קבלה מעשית. כן. למה אין לנו אפר פרה ואין לנו? זה מה שאתה מדבר על צירופי אותיות של לברות דברים, ליצור לו. מה שבבא סאלי מכסה את הארץ ומוזג את הארץ, זה בחינת אלישע הנביא, שההתחבות לאין עוד מלבדו, כותב הנפש החיים, מתווספים הדברים, מתרבים הדברים, הבנת? זה משהו שהוא לא קשור לצירוף, זה לא צירופי אותיות ולא זה. זה אמונה נטו, זה לחיות באצילות, להיות מרכבה, וממילא השפע הולך, זה כתוב מפורש, בוא נראה לך, אתה רוצים לראות את מה שכתוב? תראה מה הוא אומר.
כשהאדם קובע בליבו למור, הלא השם הוא האלוקים האמיתי, ואין עוד מלבדו יתברך שום כוח, זה העניין. זה רבי חיים בנפש החיים, כן. שער גימל. כן, וכל העולמות כלל, אין כוח עצמאי. והכל מלא רק אחדותו הפשוטה, הוא מבטל, הנה פה הנקודה, הוא מבטל בליבו ביטול גמור, ואינו משגיח כלל על שום כוח ורצון בעולם. ואם בכלל מה מדובר פה? אין בקבוק בכלל. אין פה כלום. יש, אין עוד מלבדו, ויש לי פה 200 איש. אני דיברתי עם, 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 עם אישה סקנה שהייתה בסעודה כזאת. אומר, אני ראיתי במו עיניי. אתה מזכיר לי משהו. אתה, מה זה בבא סאלי? היה לי חבר שהוא היה מקורב לחתן של בבא סאלי. יום אחד הוא ידע שאני אוהב את בבא סאלי, הוא אוהב את אבו קצירה, אוהב את זה, הוא יודע שהם קורב לרבי אלעזר. יום אחד בא, הפתיע אותי, בסקית, לחשמונאים. הוא צדיק במדרגות גבוהות. הוא, לדעתי, הוא, אחד, הוא היה צדיק נסתר. אמרתי, מה זה? אמרתי לי, מה, אני מביא לך מתנה לארבעה ימים. אמרתי לו, מה? מוציא לי ג'לביה. של מי? של בבא סאלי. החתן של ה... זה, אמר לו, הביא לו את זה, הוא אומר, הביא לי את זה לשבוע, אני, איך אומרים, אני כל כך אוהב אותך, ועם הג'לביה הזאת הייתי ארבעה ימים, עשיתי תיקון חצות. לא הייתי כל היום, הייתי, אבל עשיתי את התיקון חצות. אתה לא מבין. מה זה כלי שהשתמש בו צדיק? אתה לא מבין בכלל מה הרגשתי. תיקון חצות, הארבעה ימים האלה, תיקון חצות הזה, אין, לא חוזרים על עצמם מאז ועד היום. זה בבא סאלי. זה גלימה של... מה זה כדי, זה מגיע מקידוש החומר? בטח, קידוש החומר. הגמרא אומרת, אבן שישב עליה רבי אלעזר, זה לא, זה... הסביבה של הצדיק, אתה יודע מה זה סביבה של צדיק, בוא תשמע, יום אחד, אני אצל רבי אלעזר. ומי נמצא אצלו בפנים? הרב רובין. אתה מכיר את הרב רובין של של השחיטה? הרב של הרב של רחוב, שהיה רחובות, כן. הרב של רחוב. הוא היה חסיד נלהב של רבי אלעזר, גם כמוני, כל שבוע היה בא. אני רואה אותו יוצא, יצא, לא הלך הביתה. עוד, אני רואה אותו הולך, חוזר, בא בית מדרש. תפסתי אותו, אמרתי לו, יש לי חידוש להגיד לקטע. אני בכלל לא ידעתי, לא הכרתי את הפנים, אז אין תמונות וזה, אני לא מכיר את הרב רובי, לא הכרתי את הפנים, לא ידעתי בכלל שזה הרב רובי. הייתי בעל צורה והולך, חוזר, הולך, חוזר, ועלה לי חידוש תורה. אני אמרתי, אני אגיד לך דבר תורה. אני אומר לו את הדבר תורה, אתה יודע מה קרה לו? מסתכל ככה. לא, מה קרה, כבוד הרב? הוא אומר לי, מאיפה אתה יודע את הקושייה שאני מתרוצצת לי בראש, אני הולך חוזר פה, זה הקושייה שהייתה לי בראש. ועכשיו אתה מתרץ לי אותה. אז הבנתי שנצנצה ברוח הקודש, אז אמרתי, תקשיב. לא בעל רוח הקודש, אני, מה אני ומה חיי. אבל כן אני אגיד לך, בתירתו של בבא אלעזר, ומי שמחובר, זה החיבור, מחובר אליו, אז זה לא, זה, אני לא מתפעל מזה שנתנצה בי עכשיו רוח הקודש ותירצתי לך את הקושיה שאתה נמצא בה. זה לא אני, זה בבא אלעזר. שאתה נמצא במקום, במשכן שלו, הוא היה קורא לזה איכל. יום אחד הבאתי לו איזה מישהו, והוא היה קצת, אומר לי, מה אתה מביא לי אנשים לתמות את האיכל שלי? עד כדי כך. עד כדי כך, איכל. זה איזה סטיריליות, איזה נקיות, איזה קודש. זה היה בחצרה. זה אחר כך ערק ואילולות וניסים. אז הרב בדיוק אמר את הרבי חיים מוולוז'ין, אולי הרב יסיים גם לצופים, מה הוא אומר? הוא מדבק מחשבתו רק לאדון יחיד ברוך הוא. יפה. כן יספיק הוא יתברך בידו, שממילא יתבטלו מעליו כל הכוחות והרצונות שבעולם, שלא יוכלו לפעול לו שום דבר כלל. אתם יודעים מה זה? אין עולם. אין עולם. אני ראיתי דברים כאלה. אני ראיתי עין בעין דברים מזויים שאתה אפילו לא יכול לספר אותם פה מאחרי המיקרופונים. יגידו יגידו לך, זה שער מנשה. עד כדי כך. עד כדי כך. אני ראיתי איך הטבע זז בפחד פחדים. חשבתי בדעתי, כבוד הרב, שזה בדיוק בפסוק של יושב בסתר. מה כתוב שם? כי בי חשק ואפלתהו. יפה. אסגבהו.
כי ידע שמי. נצנצה בחרה הקודש, זה הבאתי את זה פה, בשיבית ישר לי נגדי תמיד. אתה כיוונת לדעת הרמב״ם, הרמב״ם אומר... כי בי חשק ואפלתהו, אם אתה, כי בי חשק ואפלתהו, אסגבהו, אני אציל אותו מהכל, כי ידע שמי. יפה מאוד, זה רמב״ם מפורט. מה הנקודה של כי ידע שמי? האין עוד מלבדו, נכון? האין עוד מלבדו, החיבור להוויה. זהו, זה בדיוק, זה רמב״ם מפורט, שומע הרמב״ם, והוא שם מונה את הפגעים. איך בן אדם דורך על, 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 על נחש, לא, לא יעקץ, מה? זה רבי חמד עוצה. הגמרא מה אומרת? הגמרא אומרת, הרומנה את חורו, היערות, שהיה מקיש את הבריאות. אמרו לו, שם את הרגל, עקץ אותו, הערבות מת. עכשיו אני שואל אתכם שאלה. הייתי אומר את זה בדרשות, בצעירותי. תגידו עכשיו, נכנס רע על הגוף של רבי חמד עוצה, או לא נכנס רע על? פה צריך, פה צריך כבר רוח או קודש לגמרי. תקשיב לי. אני רק יודע את המשפט. אוי לו לאדם שפגע בו ערוד, אוי לו לערוד שפגע בו רבי חנינה. יפה, אז מה זה? אז הקיש את רבי חנינה, החנינה בן דוסה, והערוד מת. ומה כתוב בגמרא? לקח רבי חנינה את הערוד, שם אותו על הכתפיים, ונכנס לבית המדרש. נכון. תמיד אני הייתי שואל, מה, בית מדרש? ומה אמר להם? ראו בניי. לא הערוד ממית, אלא החטא ממית. מה זה? למה הוא נכנס לבית מדרש? לך לשוק. שם כולם תמיד דרך חכמים. הרב, אני רק בשביל השאלות המתוקות האלה, היה שווה הכל הרב. מה זה? אלא מה? זה הסוד. הוא בא לבית מדרש, כי גם בבית מדרש, לפעמים אנחנו נופלים לטבע. הרופא אמר, הבדיקות יצאו. תירגעי, הכל בסדר, אין עוד מלבדו. אנחנו סוגרים, זה המחסומים. אנחנו מכבדים את הטבע, איך הרמב״ן כותב, הרמב״ן כותב, לשיטת הרמב״ן, הרמב״ן אומר, מה ליראה השם בבית הרופאים? אז זה מדרגה, אנחנו לא שם. אנחנו לא שם, אבל לפחות האמונה, איך, אתה יודע, אתה היית רואה בחצר של רבי אלעזר, איזה תענוג, אתה רואה, בן פורת יוסף, זה היה משהו, זה לא היה דבר, כל צדיק מקבל אחד אחד, הוא היה מקבל 50-50, אין זמן, אין מה לעשות. אלפים בחוץ. אתה רואה המונים בעם ישראל, באים, יושב יהודי מבוגר, עם ג'לביה, ובאים ומתייעצים איתו, ומקבלים ברכות על דברים של חיים ומוות. אתה אומר, מה הולך פה? מה, אתה רואה אנשים, אתה רואה אנשים אינטליגנטים? מה אתה עושה פה? פה נמצא כל הכוח. מאותו חדר הוא ניהל את העולם כולו. למה? כי הוא מחובר למנהל של העולם כולו. ואנשים שם ראו ניסים, אוי אוי אוי, שידודי מערכות טבע שאתה בכלל לא מבין. אבל הרב סקרן אותי. במה? הרעל נכנס לרבי חנינה או לא? יפה מאוד. מה התשובה? התשובה היא פשוטה, אין רעל. זה כל העניין. אין רעל, אין חומץ, אין מים, אין שמן. זה מה שאני אומר, זה הכל דמיונות. אתה חושב שאנחנו פה באולפני ערוץ 2000? בוא אני אגיד לך, אתה יודע איפה אנחנו נמצאים? איפה? אנחנו נמצאים בעולם האצילות, בעולם האמונה. אנחנו עכשיו, זה כלים טכניים. הקדוש ברוך הוא, יש נשמות מסוימות, שהם צריכים לקבל את המסרים שדווקא אני ואתה מעבירים להם. והכל פה חבובו, תכנתו אותנו לבוא לערוץ 2000, תאריך מסוים, צ'יק טק טק, תוכנית מסוימת, מילים מסוימות, ותאמין לי, הצפיות, רק מי שמחובר לממד הנוסף ייכנס. הרי איך זה עובד? אך זקן בחברת הסקנים, הצעיר בחברת הצעירים, הבנת? זה אחד מהדברים שהם לא הכי נכונים. אמר לי מישהו שלקחו את הסרטון שלי, שמו בטיק טוק. טיק טוק. מה זה טיק טוק? אני לא יודע מה זה טיק טוק. זה של צעירים. אז אתה לוקח סרטון של דברי תורה, יודע, אולי זה טוב לשים בטיק טוקים. זה מקום שיש שירים, יש, של צעירים הבנתי. אז מה? הוא לא יתחבר, הוא לא... זה, לא זה, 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 זה צריך שיהיה, איך אומרים? ממד. ולתוכנית הזאת אתה תראה, בעזרת השם, במשך הזמן, התחברו מכל העולם. הרב מקודם אמר שמי שיתחבר לזה יהיה לו ניסי ונפלאות. כן, אני אגיד לך למה. הרב, אני נתפס בזה, הרב. אני אגיד לך למה. כי ברגע שהם ייכנסו לתוך הממד הזה, וישמעו את התכנים שאנחנו מעבירים להם, אז רמת האמונה תעלה. ברגע שרמת האמונה של הבן אדם עולה, מחשבתית, תודעה, התודעה שלו מחוברת לתוך מערכת הזאת, זה המקום שנעשים בו ניסים ונפלאות. זה הסוד של כי ידע שמי. כן.
אין עוד מלבדו. זה אין עוד מלבדו. הרב, יש סיפור על הבבא סאלי עם השעון? איך אתה הגעת לשעון? לא, אנחנו יודעים, אני היום בשיעור שלי, סיפרתי בשיעור הקבוע, יש לנו בור יהודה שיעור רב. אתה מכיר את החידוש של הלשון? רגע, לפני השעון הרב, אני רוצה לספר לרב. אני היום... אתה זוכר את זה מהכינוסים? פעם גיליתי את זה שם. הרב, היום סיפרתי להם, שהרב מרדכי אליהו, זכר צדיק לברכה, אני זוכר, הרב מרדכי אליהו בא לבית כנסת שלנו, אני זוכר, היה הכנסות ספר תורה. אבל על די עבדין ולא משתכחים. אז הרב מרדכי אליהו היה מאוד אהוב על הבבא סאלי. אז סיפרתי להם היום, שאני יודע סיפור, שהרב מרדכי אליהו היה דיין בבית הדין בבאר שבע, ופעם אחד בבא סאלי שלח לקרוא לו. לבוא אליו, והוא הגיע אל הבבא סאלי, והיה צריך להגיע הביתה. אז הוא היה בטוח כמה דקות, יהיה אצל בבא סאלי, וייסע. ובבא סאלי אומר לו, לא, אם כבר באת, חכם מרדכי, סעודה. הבבא סאלי הרי הוא כל כך אוהב את הצדיקים, הרי במיללוב שהגיע עם החסידים, לא היה טלפון, לא היה פלאפון אז, ולא היה הודעות, הוא לא ידע בכלל שעלה, הוא אמר להכין סעודה, כצדיק מגיע. ואז הרב למיללוב הגיע עם החסידים. אבל הרב מרדכי אליהו, הסיפור שסיפרתי להם, זה שהרב מרדכי אליהו לא רצה ללכת, והבבא סאלי מתעקש שיישאר ורצה ללכת. ממש הזכיר לי את הסיפור עם אחיו, רבי יצחק, בבא חקי, שהבבא סאלי ניסה לעכב אותו ולא הצליח, והוא נהרג כן, בתאונת דרכים. כן. אז רבי מרדכי אליהו אומר לו, לא, תישאר פה, תישאר פה, תישאר פה. ועשה סעודה, פתאום, אחרי איזה שעתיים שהוא מעכב אותו, הגיע טלפון, זה כבר היה טלפונים, לא פלאפונים, טלפונים, שמחפשים את הרב מרדכי אליהו מהמשטרה. אז הנהג של הרב מרדכי אליהו שואל, מה היה אי? אז המשטרה שואלת, הכל בסדר איתו? מה קרה? התברר שהיה דיון עם בן אדם, והבן אדם הזה לא מצא חן בין מה שפסקו הדיינים, עיכה את שני הדיינים האחרים, וחיכה הרב לרב מרדכי אליהו בפתח הבית, שיבוא ויקה אותו. אז הבבא סאלי, אחרי שהמשטרה הודיעה את זה לרב מרדכי אליהו, הרב מרדכי אליהו חוזר לחדר, אומר לו, בבבא סאלי, מה היה עדיף, לאכול איתי סעודה או ללכת לקבל מכות? אבל זה הכל עיניים צופיות, הרב. אז השאלה שלי, השעון, הרב, הוא הביא לו שעון. הוא הביא לו שעון, אמר לו שזה יגיע לאיזה שעון. מה הפשט בזה, כבוד הרב? איי, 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 אני חידשתי על השעון הזה חידוש עצום. תראה, מה זה שעון? זה בדיוק מה שתראה, נצנחה ברבה, מה זה שעון? שעון, אם אתה פותח פה מאחורה, אתה רואה מלא גלגלים, בלגן שלם, נכון? כשאתה מסובב את השעון, אתה רואה שעה מדויקת. עכשיו, אם גלגל אחד מתוך כל הגלגלים האלה לא יהיה מחובר לכל המערכת, אז כל השעון לא עובד. נגמר הסיפור. זה על מה שאנחנו מדברים עכשיו, האחדות הגמורה. הצדיקים, תשים להם, מעבירים שעון אחד לשני, כי הם שם בקומה הזאת, הם נמצאים שם. הם, זה נקרא אורלוגין, הם נמצאים בשעון. אז זה לא, התכלית הוא לא בשעון? כן, זה עוד עניין. אבל הרעיון, מה שאני חידשתי, את העמקות של הנושא של שעון בכלל, זה נקרא אורלוגין. זה אחדות גמורה. הם מחוברים לתוך האינסוף ברוך הוא, שמפעיל פה, זה שעון. התוכנית שלי ושלך עכשיו קשורה גם כן לאיזה חור בנגסקי. הבנת? מה? מה שאתה שומע? הרי זה הכל שעון, כל כדור הארץ, עם כל האנשים, עם כל הפעולות שנעשות פה, עם כל המחשבות שיש פה, עם כל הרצונות שיש פה, זה שעון אחד שלם, זה הגלגלים האלה. ובסוף יש מה שעה. מה זה מה שעה? זה מה שיש נעשה בבריאה. וזה מה שהרעיון, שלהגיע לדרגה הזאת, להבין שהוא עילת כל העילות, וסיבת כל הסיבות, ואין פה רצונות, ואין עוד מלבדו, וכו, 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 וכו. אתה מתחבר לקומה הזאת. אתה חי עם השעון, זה ההשגחה פרטית. בדיוק אתה צריך משהו, מישהו מביא לך, פתאום אתה מסתפק במשהו, מישהו מתרץ לך. אתה חי בתוך ממד נוסף, בתוך שעון, מדויק, שהוא נסתר מהאחרים. אני מנסה להבין, אני מנסה להיות פה לצופים, אני מנסה להבין. זאת אומרת, הרב אומר, שמי שחי את האין עוד מלבדו, אין לו שעון? לא, מי שחי אין עוד מלבדו, הוא השעון, הוא השעון בעצמו. הוא הופך... מוליך את השעון? לא, הוא לא מוליך. הוא חלק מהדיוק הזה. הוא נכנס לעולם הדיוק, זה נקרא. מה זה שעון? בדיוק, נכון? נכון. זה בדיוק, בדיוק. אתה צריך 100 שקל, בדיוק מישהו יפן 5 שקל. בדיוק שזה. מה זה יש כאלה? יש אחד אומר לך, איזה השגחה פרטית הייתה לי שלשום. מכיר את זה?
איזה השגחה פרטית הייתה? היה לי כל הזמן, יש לי השגחות פרטית. מה זה השגחה פרטית? השגחה פרטית גלויה, יש נסתרת ויש גלויה. גלויה זה לאנשים שנמצאים בתוך הממד הנוסף הזה של השעון, אז הם חווים את האלוהות 24 שעות ביממה. הם כבר לא מתרגשים מניסים, לא מתרגשים, זה טבעי, זה שם אני חי. בדיוק הזה. אז זה הנקודה של השעון. יש את הסיפור הידוע שרבי ישראל מסלנט אמר לתלמידים שלו שאם אתה תאמין ב-100% שמישהו יביא, הוא היה בתחנת רכבת. ולמה דווקא שעון עם הסיפור הזה? יכול להגיד שיביא לו במבה, אני יודע מה. הוא אמר שעון זהב. כן, שעון זהב. הרב, אנשים נראה לי בבית לא יודעים, רבי ישראל מסלנט, אני רוצה לספר לאנשים בבית, רבי ישראל מסלנט היה עם התלמידים שלו, והוא רצה להוכיח להם מה יהודי יכול לעשות עם האמונה שלו בהשגחה פרטית. הוא אמר, אם עכשיו אני אאמין באמונה גמורה, הוא היה עם כל התלמידים בתחנת רכבת, שמישהו יביא לי עכשיו במתנה שעון זהב, זה יקרה. היה כל אחד ששומע את זה אומר, ויכול לקרוא, וזה קרה. באותו רגע עבר שם בן אדם, לא יודע מה הסיבה, הוריד את השעון זהב מהיד, אמר בישראל בסלנט, הנה תיקח את השעון זהב, תשמור לי. אז מה? וזה, למה נתן דוגמה של שעון כנראה? זה הסוד, הסוד הזה. של האחדות הגמורה, הדיוק הזה, האלוהות הזאת, הרי הקדוש ברוך הוא רוצה שנראה אותו, איכן אתה אל מסתתר, הוא עשה צמצום, הוא עשה זה, כן. אז על הנקודה הזאת של הצמצום, בדיוק על זה אני רוצה שהרב אולי ייתן לנו קצת טעימה, הרי כל הנקודה של אין עוד מלבדו, קשור לסוד הצמצום. זה בדיוק אפור. כשאתה מתחבר לאין עוד מלבדו, אתה נכנס למצב שלפני הצמצום. פירוש. שהאין סוף היה ממלא את כל העולמות בלי שום חציצה של חומר, של אסתר. מה זה החומר הזה? אסתר. מה זה החוקים של הטבע? הם מסתירים את האלוהות, והם בעצמם אלוהות. אז כשאתה מגיע, זה רבי חנינה, אתה מגיע לקומה הזאת, לממד הזה, תראה, אנחנו מדברים פה דברים גבוהים. לכן אני רוצה שהרב יפשט את זה קצת למאזינים, לצופים. אבל המושג שלה, התחברות לממד הזה, זה בדיוק הפוך. אתה נכנס למצב שלפני הצמצום. אין סוף ברוך הוא. שהרב יסביר לצופים מה זה צמצום בכלל. הצמצום זה שהקדוש ברוך הוא רצה לברוא את העולם, אז הוא היה חייב כביכול לסלק את עצמו. זה כמו עכשיו הרב עובדיה יישב, ותלמיד שלו צריך להגיד שיעור בהלכה. התלמיד לא יוכל לדבר ליד הרב עובדיה. למה? האור הגדול של הרב עובדיה ישרוף אותו. מה אתה יכול לדבר ליד הרב עובדיה? בדור שלנו, בעוונותינו הרבים, כל אחד חי בדמיונות שגם הוא, השם יעזור, אבל צריך בן אדם פרופורציה. אז זה נקרא שרגה בתיהריה מייהניה, זאת אומרת, כשיש אין סוף ברוך הוא, כל מה שהוא עברה יישרף. סתם דוגמה עכשיו, אם אתה ואני היינו חווים את הנוכחות האלוהית שנמצאת פה, לא יכלנו לדבר. אתה לא היית יכול, אתה יכול לדבר ככה, הקדוש ברוך הוא עכשיו יושב, היה יושב פה איתנו בבסלי. יכלנו לדבר ככה? ממש לא. היינו כפויים. אלא מה? הקדוש ברוך הוא כדי לאפשר חיים, כדי לאפשר בחירה, שיהיה טוב ורע, לבנות את כל המערכה שהוא עשה, הוא היה כביכול חייב לסלק עצמו ולהסתתר. איכן אתה אל מסתתר? איפה הוא הסתתר? בתוך הכדור הארץ, בחוקי טבע האלה, זה האסתר, זה מה שמסתיר את הקדוש ברוך הוא. הבריאה היא כולה אלוהות, אבל זה לכן היא נקראת בריאה, וגם כן היא נקראת בריאה, וגם היא נקראת עולם. העולם מלשון העלם, שהקדוש ברוך הוא נסתר פה, אבל היא גם בריאה. אם אתה תתבונן נכון, ותסלק את המחסומים האלה, אתה תראה אלוהות, ותחיה שם. אז הפוך, כשאתה נכנס את העינות מלבדות, נכנס למצב שאין סוף מילה את העולם. בלי צמצום. הרב אומר שזה סוד הצמצום. כן, זאת אומרת, גם... כדי הרב קורא לצמצום, האסתר שהקדוש ברוך הוא הסתיר. זה האסתר. אתה יודע, אתה לא זוכר, אתה היית צעיר, אתה צעיר, אבל פעם הרבי מלובביץ' שאמר איזה ממרה, וכל כדור הארץ געש ורגש. הרב שח, הרב עובדיה זר צדיק וקדוש לברכה. ומה הרבי אמר? הרבי אמר שהאין סוף ברוך הוא מתלבש בבן אדם עצמו. ואז הם פחדו, מה הוא רוצה לעשות מעצמו? חס ושלום, אלוהות, הבנת? אבל זה כל עניין החסידות. הרי במדרגות, חסדי דוד, יש ספר נקרא חסדי דוד של הרב מג'אר הזה, בסוף עץ חיים. ועשה עליו פירוש, נקרא חסדי דוד הנאמנים, הרב גינזבורג, תמיד חכם גדול.
והוא כותב שמה שהלמדוו צדיקים, הנסתרים, איפה הם יושבים? הם יושבים באצילות. לא יגוך רע. היום כל אחד ששם קסקט, אתה אומר שהוא מהלמדוו. למדוו צדיקים בערך זה אנשים שלא חתומים מהם, זה אנשים לא יגוך רע, נקיים מבטן ומידע, זה מדרג. אבל הגמרא אומרת שרק ארבעה צדיקים לא חתומים מהם. לא, זה הלמדוו נקיים, הלמדוו שבאים, אומר, עמד ושתלם בכל דור ודור, אלה אנשים נקיים והם שם באצילות. מעל גבם זה נקרא עולם אק. זה העולם הראשון שנברא. אדם קדמון. אדם קדמון, זה העולם הראשון הזה, שם נמצא המשיח, הוא במדרגה הזאת, זה המשיח. על, מה שאנחנו מדברים עכשיו על האחדות הגמורה, על שעון, זה בחינת משיח, אלה משיחים, זה המשיח. כשבבא מאיר נפטר, בבא סאליה בצער הגדול, הוא אמר, הייתי בטוח שזה המשיח בן יוסף, ואנחנו יוצאים לגאולה ולא לא נגאלנו. זה משיחים, אבוחצר הזה לא, זה משפחה של, של נשמות שיורדים פה, משיח, זה לא, זה המקום הכי גבוה. אז חסדי דוד הנאמנים אומר שהמשיח יושב פה וכל הלמדוו מסביב והם משיגים בו רק בנאי שלו. נצח עוד יסוד, זה רק ברגליים, בהרגלים, לא יודעים מה זה בכלל. והמשיח הזה, האק הזה, כשהוא מקביל לעולם אק, האין סוף מתחבר בו. האין סוף, האלוקות ממש. זה משה איש האלוקים. מחיצי עולמת האיש, אבל מחיצי עולמת האלוקים. אני חושב שהרב ברגעים אלה, הצופים לא יודעים על מה הרב מדבר, אני מכילה מהצופים, כי אני אומר לעצמי, לאן הרב הגיע? מהאלוקות הרב הגיע, אני לא יודע לאן. אבל אתה מושך אותי. הרב ייתן לנו קצת סיפור בבא סאלי הרב, משהו על הבבא סאלי הרב. משהו על הבבא סאלי הרב. לא, באמת, הצופים, אני לא מסביר מספיק. לא, הרב מסביר מצוין, אבל אנחנו לא בדרגה שאפשר להסביר. אני שואל, ילד בכיתה גן, אפשר ישר להכניס אותו לכיתה ח' כמו תורתו? זה פעם אמר לי, הבבא סאלי, הבבא לעזה, אומר, אתה לא יכול לתת חצי סטייק לתינוק. אי אפשר. אי אפשר, כן. נו, אז זה מה שהרב, הרב עכשיו לא סטייק, הרב באחיר לו אותנו שופרה דשופה. אבל תשמע, תראה, עד לזלזל, אנחנו פה נמצאים בחשיפה תקשורתית, יש נשמות גבוהות מאוד. ברור, הרב. אתה יודע איזה נשמות יש בחוץ, מי צופה בנו עכשיו? הרב, ברור. אז הרב, אני רוצה עוד סיפור. כן. שהרב יודע ושמע על או מבבא אלעזר, על בבא סאלי, אבל לפני כן אני רוצה להגיד לכל הצופים את מה שהזכרתי בתחילת זה שבעזרת השם ביום חמישי הקרוב בשעות הבוקר יערך תיקון נפטרים גדול של ערוץ 2000 על ידי 40 רבנים מקובלים שצמים ועורכים את התיקון, וכל מי שרוצה להיות שותף בתיקון הזה ולמסור שמות של היקירים לו, כי זה דבר שמועיל מאוד, זה תיקון של רבי המקובל האלה, כי רבי יהודה פתאיה, כוכבית 2610, שלוחה מספר 1, כוכבית 2610, תהיו שותפים, אם יש לכם סבים, סבתות, אבא, אמא וכולי, זה הזמן שלכם לגרום להם נחת רוח לנשמה שלהם, ולהצטרף לתיקון הזה שנערך על ידי 40 מקובלים, על ידי צום כוכבית 2610, זה תיקון נפטרים שעושים בימי השובבים, יום חמישי הקרוב, כדאי לכל אחד להיות שותף בזה. ואנחנו שוב אני חוזרים... אני אספר לך סיפור. כן, על הבבא סאלי. אני אספר לך סיפור. יום אחד לקחתי את הרב בעדני הביתה. הרב בעדני ממועצת חכמי התורה. כן, ראשי חכמי מועצת התורה. כן, כן. הרב בעדני ענוותן, קהילן, אנשים יודעים איזה הרב בעדני, אבל זה כן. אני הייתי, כשרבי דוד, הבן של הרב עובדיה, בעל ההלכה. רבי דוד יוסף. כן, רבי דוד. בעל ההלכה ברורה. בעל ההלכה ברורה. הוא אומר, מעיד אני על מור אבי, שלה עושה צעד ללא התייעצות עם הגאון הגדול, הרב שמעון בעדני. צעד לא היה עושה. הרב בעדני, השם ישמרו ויחייהו ויזכהו לאריכות ימים ושנים איתו בריאות איתנה ונורא מעליה. אמן. פעם סיפר לי חבר, קראו לו הרב בובלין, הוא נכנס לסטייפלר עם פתק. ובפתק הוא כתב... לסטייפלר רב קניבסקי. לא לרב חיים קניבסקי. כן, לאבא שלו, רבי יעקב ישראל קניבסקי. לאבא של רב חיים קניבסקי. והוא כתב לו בפתק, ככה מספר לי, הוא כתב לו בפתק, אני תלמיד של הרב שמעון בעדני. הוא אומר לי שהסטייפלר, אומר, רב בעדני, קם לא קומתו, מהפתק, קם, אתה יודע, זה סטייפלר, מי שיודע את הקשיחות של הסטייפלר, אוי ואבוי.
סטפלר היה חד כמו סכין. ולקחתי יום אחד את הרבה דני הביתה. אחרי שיעור, שמענו ממנו שיעורים במשך 18 שנה, ברצף. בחשמונאים, כל יום חמישי היה נותן שיעור בדרך השם. אז לקחתי אותו הביתה, והוא יודע שאני הולך לרבי אלעזר, ואני יודע שהרב בעדני היה ראש ישיבת פורת יוסף, כשרבי אלעזר היה ילד, גיל 17. אז אני אומר לרב בעדני, הרב, היית ראש ישיבה בזמן זה, ויגיד לי על בבא אלעזר משהו. אתה יודע מה אומר לי? לא היה מתמיד בתורה כמו רבי אלעזר בכל תולדות פורת יוסף. וואו. אתה מבין מה זה רבי אלעזר אבו חצר? והוא אומר, ובבא סאלי מתקשר אליי, ומתקשר אליי, אז הזכרת בבא סאלי, מתקשר אליי, תשלח לי את אלעזר, אני רוצה ללמוד איתו, תשלח לי את אלעזר, אני רוצה ללמוד איתו. הוא אומר לי, אבל רב בעדיין מספר לי. אז הוא הייתי אומר לבבא סאלי, מה אתה רוצה ממני? הוא רוצה ללמוד עם החברים, זהו, לא? ובסוף הם הסתגרו. הוא העביר לו את כל התורה כולה. זה דברים שאנחנו מדברים על אבוחצירא, אנחנו צריכים... אני יכול לשבת איתך שנים לדבר על אבוחצירא. איזה דברים, איזה מדרגות, איזה עוצמות, איזה שידודי מערכות טבע ברמות שאתה... אני, אתה יודע מה היה קורה לי? אני רגיל בניסים. ממש רגיל איתו הייתי בניסים. אבל לפעמים הוא היה... אותי מזעזע. הרב, אני בטוח שאת התוכנית הזאת אנחנו יכולים להמשיך עוד 4, וגם 5 שעות, ועוד ימים שלמים. אבל מה לעשות, הרב? הרב דיבר על השעון. זמננו תם, הרב. זמננו תם. אז אני רוצה, לפני שאנחנו מסיימים, לקבל את ברכתו של הרב. קודם כל להודות לרב שהרב הסכים לבוא לפה, ולקבל את ברכתו לנו, לכל קהל הצופים של ערוץ 2000. זה הזמן, כבוד הרב, שאנחנו נזכה לאור תורתו של בבא סאלי. אברהם, יצחק ויעקב, דוד, משה, שלמה וכל הקהילות הקדושות, זכות המשפחה הקדושה הזאת, זכות משפחת אבוחצירא הקדושה, זכות רבי ישראל אבוחצירא, שאנחנו בעיצומה של ההילולה שלו, באור שלושה ימים, אנחנו בתוך השלושה ימים של ימי ההגבלה הזאת, זכותו, אהבת ישראל שלו, הקדושה שלו, הטהרה שלו, עשיית ניסים שלו, תעמוד לכל צופה ולכל צופה של ערוץ 2000, תדעו לכם נאמנה, אני אומר לכם, ביודעו ומכירו, כתוב מדבר, פשוט לי הדבר שבבא אלעזר יושב בשמיים ודואג לערוץ ודואג למאזינים ולמאזינות ולצופים ולצופות שבבית. בבא אלעזר הוא האבא הרוחני של הערוץ הזה מרגע שהוא נוסד ועד ביאת משיח. בבא אלעזר אמר שהמשיח ידבר מתוך ערוץ 2000. זה היה כבבתנו, מי שיודע מה זה בבא אלעזר, הזמן שלו, זה הכל שנייה, זה נכנסים 50 איש. מגיע הנושא של זיכוי רבים ערוץ 2000, היה עוצר את הכל, אנחנו פעם נדבר על זה, שעות! ערוץ 2000, קודש הקודשים, קודש הקודשים. לכן, זכותם לעמוד לכל הצופים, לכל הצופות, לבריאות איתנה, נורא מעלייה, אמן. לעשיית ניסים ונפלאות מעל הטבע. אמן. והתמלאו כל משאלות טיפכם לטובה, אמן, כן, יהי רצון. אמן. אני גם רוצה להודות לך, חכם פוקס, על המסעות נפש שלך. אני אומר לכם, ביודעו ומכירו, הכתוב מדבר, מכיר אותו שנים רבות שמקטט רגליו בכל רחבי הארץ, בהרבצת תורה ברבים, בעשיית חסד, ובעוד הרבה דברים נסתרים. איך קראת על התוכנית שלך? נסתרים? סגולת הנסתרים. סגולת הנסתרים. שהשם ייתן לך הרבה כוחות, תמשיך לזכות לרבים, תמשיך להרביץ תורה בעדרים ולעשות חיל בעזרת השם. אמן. כן, אז גם אני הקטן רוצה לסיים. אל תשכחו, מחר בלילה להדליק נר לכבוד כבוד קדושת האדמו"ר רבי ישראל בן רבי מסעוד אבוחצירא, שזכותו יגן בעדנו ובעד כל עמו ישראל. ופה אני מקום בשם כל הצופים להודות לרב על זה שהרב מטריח מזמנו ועוזב את הלימוד הפרטי והכללי והתיקונים שהרב עושה למען עם ישראל. והרב מגיע פה לאולפן הקדוש של ערוץ 2000, והרב מטריח מזמנו ומגיע לפה, זה לא מובן מאליו, ואני כל פעם מתרגש מחדש לשבת לצידו של הרב שליטה, שנזכה כולנו לראות, כמו שהבבא סאלי אמר לרב מרדכי אליהו, שהשעון יגיע לזמן מסוים, המשיח יגיע, אני כבר בטוח, בורא עולם רואה, כבר הגיע הזמן, על ידי שנוסיף, כמו שדיברנו פה היום, באהבת ישראל, בידיעה המוחלטת של אין
עוד מלבדו אפס זולתו, וידעת היום והשבות האל לבביך, כי השם הוא האלוקים בשמיים ממעל ועל הארץ מתחת, אין עוד. על ידי שנתחזק בזה באמונת הצדיקים, באמונה בהשם יתברך, על ידי זה נזכה כולנו לגאולה שלמה ברחמים גדולים, אמן כן יהי רצון.